שיר מערוץ היוטיוב שיר לוי, ואני כאן היום מטעם ויגן פרנדלי לבדוק את מסעדת קמפאי, מסעדה אסיאתית שבדיוק קיבלה את תו התקן הטבעוני של ויגן פרנדלי. אני מאוד סקרנית להיכנס לבדוק, ואתם מוזמנים להצטרף. אז יאללה בואו. סיימנו את הארוחה שלנו פה בקמפאי, ובסך הכל ממש ממש נהננו. הפעם הגעתי לטעום עם חברה יקרה, והיו לנו דעות חלוקות על חלק מהמנות, אבל שתי מנות שיכלנו להסכים עליהן שהיו נהדרות, הן מנת הפד סיום, מנת יטריות האורז, ומנת המרק הכתום. גינת יקרה, אולי תסבירי לנו למה נהנית מהפד סיום? המנה הייתה ממש ממש טעימה, היא הייתה קצת פיקנטית, הייתה מאוד מאוד אסיאתית, ומזביעה וטעימה, והטופו היה כזה רך וטעים. מודלתי. ראוי ממש לציין שהתפריט הטבעוני שלהם הוא מאוד עשיר, יש המון אופציות בכל הקטגוריות השונות, ברמה שלנו קשה לבחור איזה מנה בא לנו לטעום, ויש גם אפשרות להחליף את האורז הלבן לאורז מלא, ואת הטופו לסייטן, ככה שיש המון מקום למשחק, וגם אנשים שרגישים לגלוטן, יש פה המון דברים עם מטריות אורז, אז ממש יש פה אפשרויות גם בשבילהם. ביקורת אחת קטנטנה שיש לנו פה, מקום לשיפור, זה שאין חלב סויה בתפריט, וזה ממש הבסיס שמנסים להנגיש תפריט לטבעונים, אז אנחנו ממליצים להוסיף חלב סויה לתפריט. וזהו, את כל הפרטים על קמפאי אפשר למצוא אצלנו באתר בויגן פרנדלי, ואני מאוד מקווה שנהניתם לצפות, ואנחנו נתראה בביקורת הבאה. ביי!